צהריים טובים לפודקאסט נוסף שיוצא לדרך. היום איתנו ענת אפרת, חברה טובה וקינסיולוגית מומחית, בוגרת מכללת מדיסין, מטפלת בחירה בשיטת Life Alignment, שיטת איזון חיים. אז כיף גדול לארח אותך ענת. כיף גדול להיות איתך גלית. איזה כיף. צהריים טובים. איזה כיף. ענת גרה בפורטוגל, ולכן הפודקאסט מצולם לנו בזום, והבמה שלך, בואי תספרי לנו קצת לצופים, מה זה שיטת איזון חיים? שיטת איזון חיים זה קודם כל שיטת ריפוי אנרגטית, שהיא מאוד מקיפה וחדשנית, היא מאפשרת זיהוי מדויק של מקור של כל בעיה, בין אם היא פיזית בין אם היא רגשית, ומחוללת בעצם ריפוי מאוד עמוק. היא שיטה עוצמתית, מלאת חסד, שהביא אותה לעולם ג'ף לוין, הוא יהודי דרום אפריקאי, כיום הוא קרוב לגיל 80. השיטה הזאת מתייחסת ברובד הראשון שלה למה שקורה בגוף נפש, אבל מה שהקסים אותי בה זה שהיא יוצאת מעבר לזה ליחסים שלנו עם כל היש, עם כל מה שקיים בעולם, ביקום, ממלכת החי, ממלכת צומח, ממלכת המינרלים, קרניים גלקטיות. היא חובקת את כל מה שאנחנו יכולים לחשוב עליו, מה שיש לנו ב-DNA. זה טיפול שהוא מאוד מאוד מקיף ועוצמתי, והוא מלווה גם בטכנולוגיה של כרטיסי וורטקס, מאוד ייחודית לשיטה הספציפית הזאת. אליימנט זה שהדברים ערוכים בצורה מסודרת או ישרה. עכשיו אנחנו בעצם, המערכת האנרגטית שלנו היא רב-ממדית, יש לנו הרבה שכבות, הגוף הפיזי הוא רק השלוחה, ובעצם יש לנו גוף אתרי וגוף רגשי וגוף מנטלי וגוף רוחני וגופים סיבתיים, ובעצם מה שהשיטה הזאת עוזרת לעשות היא להביא את כל הגופים האלה להלימה, כי הרבה פעמים כל גוף נמצא במקום קצת אחר, יש בו איזשהו, ובעצם הגוף הפיזי שלנו מושפע מכל מה שקורה במערכות האנרגיה העדינות האלה, זה הביטוי שלהן הוא הגוף הפיזי ומה שמתחולל בו. אוקיי, אז בעצם אם הבנתי נכון, זה לוקח בעצם את כל החלקים שלנו, נכון? גוף, נפש, תודעה, ועובד לנו על כל הנושאים, גם הפיזי, גם הרגשי, נכון? וכמובן שציינת שיש לך עוד כל מיני אמצעים שאת משתמשת בהם בתוך השיטה, שתכף אנחנו ניגע בהם. אז אותי נורא מעניין איך הגעת לזה, כי פה באמת יש סיפור אישי שבתוכו מתחברת השיטה ומתהווה, ואז בחרת בעצם להתעמק בה. כן, אז אני קצת אספר בכמה מילים על עצמי לפני שהגעתי בכלל לתחום הזה. אני מגיל מאוד צעיר הרגשתי שמשהו בחיים חסר, שזה לא הגיוני שמה שמספרים לי על החיים זה זה, והנושא של משמעות היה מאוד מאוד חזק. לא הרגשתי, יש לי הרבה מאוד כישרונות, אבל תמיד לא הרגשתי שאני מוצאת בכלל את המקום שלי. אני התחלתי בכלל ללמוד תיאטרון, כי עניינה אותי פסיכולוגיה של בני אדם, מערכות יחסים, מוטיבציות, כל הדבר הזה, ולמדתי הנחיית קבוצות במכון אדלר, והיה לי כל השנים האלה עניין בשיטות הוליסטיות. לקראת גיל 30 אני נתקלתי בתורה רוחנית עם מורה, עם קבוצה, שהנגישה לי ידע שלא ידעתי בכלל שקיים, שגם היה קשור לרעיונות פסיכולוגיים וקוסמולוגיים, ושפך אור על הנושא של סוגיות של הקיום האנושי בתוך היקום, וזה דבר שהשפיע לי מאוד על החיים, שינה את המסלול שלהם, ובאופן ברור הייתי צריכה להתעמק, כל הנושא הזה של מה זה בן אדם, מי אני, מה אני עושה פה, זה נהיו השאלות הדומיננטיות, ולמדתי להכיר את עצמי בכל מיני מקומות שאולי ככה, אם הייתי חיה חיים קונבנציונליים, לא הייתי מגיעה לחקור את הכישרונות האלה. באיזשהו שלב בחיים חיפשתי עיסוק, כיוון שיש לי הרבה מאוד יכולות, שינתב את כל הדברים האלה
להפיק אחד, שאני ארגיש שהוא מועיל, שארגיש שהוא מספק, ורצה הגורל, שנים קודם היה לי חבר שהתעסק בבדיקות שריר, הוא היה רופא ונטורופט. רגע, בדיקות שריר למי שלא יודע זה קינסיולוגיה, נכון? כן, כן, כן. אוקיי. באיזשהו שלב אמא שלו הייתה במצב דמנטי, הוא לא היה יכול לעשות לה בדיקת שריר, הוא היה מתאים תרופות הומאופתיות בעזרת בדיקת השריר, הוא היה נטורופט ורופא קונבנציונלי, והוא ביקש ממני לעשות את זה דרכי, אני בכלל לא הבנתי על מה הוא מדבר, אבל אמרתי יאללה בסדר, ועשינו את זה כמה פעמים, הוא היה דרך היד שלי, בודק מה אמא שלו צריכה, ואז היינו פותחים את ספר התרופות ההומאופתיות, להסתכל על מה התרופה, ושם יש איזה 20-30 סימפטומים בכל הרמות, וכל פעם הייתי משתאה מהדיוק, מאיפה, לי אין קשר עם האישה הזאת, אין לי איתה שום דבר, איך הגוף שלי יודע מה היא צריכה. אז הרבה שנים העסיק אותי הבדיקת שריר הזאת, ואז כשהגעתי לצומת הזאת שחיפשתי משהו שאני רוצה לעשות, אמרתי אולי אני אבדוק מה זה הבדיקות שריר האלה, וככה התגלגלתי ללימודי קינסיולוגיה במדיסין, לא היה לי מושג שמאחורי בדיקות השריר מסתתרת תורה רחבת היקף של קינזיולוגיה, שכוללת טיפולים רגשיים ומרדיאנים וצ'קרות, והיא מאוד מאוד רחבה, וממש אני בשנה הראשונה של הלימודים הלכתי 1.5 מטר, הרגשתי מעל האדמה, מרוב שהתרוממה רוחי ממה שפגשתי, ואחרי שהתחלתי לעסוק בקינזיולוגיה, כמה שנים אחרי נתקלתי בשיטת איזון חיים, הלכתי למישהי למפגש התנסות ועפתי, כי זה היה קינזיולוגיה קוונטית, זה היה עוד יותר מדויק, עוד יותר עוצמתי, עוד יותר עדין, ומאותו רגע זה היה, זאת השיטה שאני מתמקדת בה ומתמחה בה, ומאז אני שם. וגם כן אני יודעת שאומנם את לא מתעסק בזה כרגע, אבל יש לך כישורים נוספים של תרגמת בעצם איזושהי הוצאה לאור של ספר, נכון, לילדים, בואי תראה ככה. אני במשך השנים תרגמתי וערכתי כל מיני דברים, למדתי עיצוב גרפי, התעסקתי באומנות, ניהלתי פרויקטים, ואחד מהדברים, זה היה עוד לפני לימודי הקינזיולוגיה, רציתי להקים הוצאת ספרים קטנה לספרות ילדים אלטרנטיבית, מתוך הבנה שאני כילדה, אם היו לי רעיונות כאלה נגישים, כשהייתי ילדה זה היה חוסך לי הרבה סבל, אז הוצאתי 2 ספרים, הנשמה הקטנה והשמש של ניל דונלד וולש, וטיפוח הרוחניות אצל ילדים, זה ספרים שאני תרגמתי והוצאתי בהוצאה עצמית, הם גם קיימים היום בשוק, אז אם מישהו מתעניין, הם שם. וגם נושא של תיאטרון, נכון? כן, זה היה המקצוע הראשון שלי, אמרתי שזה הוביל אותי, כל הנושא של פסיכולוגיה, מערכות יחסים, מוטיבציות, וכשפגשתי את הידע הרוחני, הבנתי שהפסיכולוגיה הרגילה לא מבינה מהחיים שלה, יש פסיכולוגיה גבוהה יותר, שזה מה שגרם לי לשנות את המסלול שלי בחיים. זאת אומרת, זה היה הצוהר, זה היה ממש... זה היה הצוהר. נכון? כל הזמן החיבור הזה בין מה אנחנו עושים פה בעולם הגשמי, לבעצם המציאות הלא גלויה, המציאות הסמויה, מה שבעצם נמצא שם מאחורי המאיה הזאת, המציאות הפיזית שאנחנו נתקלים בה. אז בוא ככה ניכנס קצת ליותר פנימה, יותר עמוק, שאנשים באמת יבינו את השיטה הזאת, Life Alignment, שיטת איזון חיים, איך זה בא לידי ביטוי בפרקטיקה, מה זה השיטה הזאת, מה זה כרטיסי הוורטקס האלה שאת מדברת עליהם. אז קודם כל, Life Alignment או איזון חיים, זה מערך משולב של ידע מכמה שיטות ריפוי, יש פה ידע מהביולוגיה החדשה, ממדעי המוח, מפיזיקת הקוונטים, פסיכולוגיה, קינזיולוגיה ואנרגיה קוסמית. ג'ף למד כל מיני דברים, ובאיזשהו שלב נפתח לו איזה ערוץ, ובאופן אינטואיטיבי או תקשור, הוא קיבל את השיטה כמו שהיא מונגשת היום, והבסיס הוא קודם כל שחרור האנרגיה שתקועה. יש לנו אנרגיית חיים שיושבת בכל הרבדים, בכל הגופים, בכל הממדים הללו, וכשיש איזושהי טראומה, יש חסימה אנרגטית באותו מקום,
ואז הדרך להחזיר את הגוף להרמוניה, או את כל המערכות, כי זה לא רק הגוף, עוד פעם, הגוף הפיזי, או התסמינים, זה רק הביטוי, זה רק השלוחה, אז כדי לשחרר את החסימה, חייבים לשחרר את האנרגיה התקועה, ולאפשר לאנרגיית ריפוי לחדור, ובעצם יש לנו מרכזי אנרגיה בגוף, שאני עובדת מעליהם גם במהלך האיזון, על מנת לאפשר לאנרגיה התקועה להשתחרר, ולאנרגיית ריפוי להיכנס, אבל התהליך הוא תהליך שמשולב גם בעבודה רגשית, כי רוב הטראומות שלנו, הבסיס שלהם, רוב הטראומות, לא כולם ב100%, הוא רגשי, רוחני, ויש לנו איזשהו או אירוע שעברנו בחיים, או רגש שלא פתרנו, והדבר הזה ממשיך להוות איזושהי אנרגטית, או איזושהי תקיעות, עד שאנחנו לא פונים ומסדירים את זה, אנחנו לא יכולים בעצם להתקדם הלאה. לפי מה שאת אומרת, אז גם מגלגולים קודמים, יכול להיות לנו אנרגיות תקועות שאנחנו באנו איתן, נכון? בהחלט. קודם כל, אם אנחנו מבינים שהכל אנרגיה, הכל אנרגיה היום גם זה ברור, גם האטום הוא 99.9%, אין חומר, הכל אנרגיה, והיא אנרגיה יוצרת את החומר, הדרגת חיסות של האנרגיה היא החומר ואיך היא באה לידי ביטוי בעולם החומר. בעצם מה זה אנרגיה? זה מטען חשמלי. תדר. אז תדר, הוא מגיע איתנו לגוף, כלומר טרם היותנו בגוף, טרם ההתעברות שלנו, המטען החשמלי הזה קיים, הוא מתהווה או בא לידי ביטוי בגוף. אוקיי, זאת אומרת עם כל הזיכרון. בדיוק. נכון? בדיוק. הזיכרון הזה הוא מטען חשמלי אנרגטי שקיים. ובהחלט הוא חלק ממה שאנחנו נושאים, גם אם אנחנו לחלוטין לא מודעים לזה. אנחנו גם נושאים זיכרונות של השושלת שלנו, באותה מידה, זה לא רק חיים קודמים, תקופות חיים קודמות, זה גם כל מה שהשושלת שלנו עברה, צרוף בזיכרון הגנטי, שזה בסופו של דבר נמצא בזיכרון התאי שלנו גם. שאני קוראת לזה זיכרון קרמטי, או נכון? אם אנחנו מדברים על שושלת, זה מדבר על כל הנושא הקרמטי, שבאנו איתו, ומאותו רגע שהתעברנו, מתווסף לנו הקרמה שלנו. אבל עדיין היא מתווספת בעצם מה שאת אומרת, בעצם לקרמה של השושלת שלנו. נכון? כן, ולפעמים אנחנו באופן לחלוטין לא מודע, כי זה חלק כאילו זה חלק ממה שאנחנו כביכול, יש דפוס משפחתי שאנחנו ממשיכים לשחזר אותו. הוא לא שלנו, הוא יכול להיות של הסבא של הסבא של הסבא, ואנחנו חיים אותו בלי לדעת את זה בכלל. אז לפי מה שאת אומרת, כן, אני ככה מנסה לחשוב, לפי מה שאת אומרת, כל אחד מאיתנו, כן, מגיע לעולם הזה עם איזשהו מטען קרמטי, אנרגטי, של סך הגלגולים שלנו והשושלת שלנו, נכון? מגיעים לכאן, לא יודעים כלום, כי מאותו רגע שאנחנו מתעברים ונולדים בעצם, זה מבחן זכות הבחירה שלנו, ואז בעצם אנחנו מתחילים להיות מושפעים מאותה אנרגיה תקועה, מאותו זיכרון תאי שנמצא לנו בגוף, פלוס אנחנו מושפעים ממעשה ידינו אנו, של כל מה שאנחנו בעצם חווים, מתחילות להיות לנו כל מיני בעיות, נפשיות, אמוציונליות, רגשיות, פיזיות, אנחנו לא יודעים לשייך אותם, וגם לא נדע, כי אם זה בא מגלגולים קודמים. למה שאני אחשוב בכלל שעכשיו איזה סבא של סבא של סבא, לא יודעת מה עשה, ואני עכשיו באתי עם כל החוב הזה, כן. כי קרמה זה חוב. כן. אז אני יוצאת מתוך נקודת הנחה, לפי מה שאת אומרת, שכולנו באים עם זה. אוקיי? כולנו באים... אחרת לא היינו באים הנה לרעלי. יפה, לתיקון, נכון? אחרת לא היינו יורדים לכאן. גם ברמה של היהדות, הרי יש הנשמה בהנה לעשות איזשהו תיקון.
בוודאי. היא בוחרת, קשה לנו להבין את זה, לפעמים אנחנו בחרנו חיים קשים, הנשמה שלנו בחר חיים שבחיים מלאים עליהם, מה, אני בחרתי את זה? לא, זה לא במודע של מה שאני כרגע יודעת על עצמי. נכון, אבל זה טובתה העליונה של הרוח שלנו, כן. שהיא בחרה פה להתפתח ולהתקדם. אנחנו צריכים רק לאפשר לה ולזהות את זה ולשמוע את זה ולהבין את זה. אז לא כולנו, איך אומרים, התברכנו ביכולת תקשור או באינטואיציה מאוד מאוד גבוהה, לקשר ולתקשר או להבין מהרוח שלנו, אוקיי? מה רצונה? מה היא באה לעשות כאן? והרבה פעמים אנשים מתבלבלים, אוקיי? מתבלבלים בפרשנות שלהם, ובעצם מעכבים את ההתפתחות, ואם אנחנו מדברים על שיטת איזון חיים, עד שלא תצא התקיעות האנרגטית באזורים מסוימים, שבאנו איתם או שיצרנו אותם, תוך כדי, בעצם לא נוכל להתקדם, לא תודעתית ולא פיזית, אם יש לנו אתגרים בריאותיים. כן. נכון? כן, לגמרי, אבל חשוב לי פה להגיד את זה מאוד זווית, כי יש אנשים שאת אומרת להם חיים קודמים, זה נראה כל כך רחוק. קודם כל, אנחנו צריכים להבין שבחיים האלה, עזבי חיים קודמים, עזבי גנטיקה, מהרגע שנולדנו, כל אירוע, כל חוויה שעברנו, צרובים לנו בגוף, בזיכרון התאי. זה לא זיכרון מנטלי, זה לא אם אני זוכרת שזה קרה או לא, לא, זה בחוויה התאית, זה צרוב, זה נמצא שם, יש לנו מחשב על, מחשב ביולוגי, הכל קיים, הכל רשום שם, אין לנו גישה לזה, כי אנחנו חיים בתקופת זמן שהתרבות שאנחנו חיים בה היא ברורה לחלוטין לגבי מה זה בן אדם, מה זה הטכנולוגיה הזאת שאנחנו קיבלנו מהבורא, אין לנו מושג מה לעשות איתה, אנחנו לא יודעים להשתמש בה גם נכון, ולגוף שלנו יש חוכמה מולדת, יש לו ידע מולד, לא לימדו אותנו, לא הנגישו לנו את זה, זה רק אנשים שמתחילים לעשות עבודה פנימית, מתחילים לגלות, לחשוף את הדבר הזה בתוך עצמם, יש לנו אינטואיציה, יש לנו ידיעה פנימית, אנחנו חיים בעולם שמתנהל מאוד מאוד הפוך, אנחנו גדלנו בחברה שהיא מאוד שכלתנית, היא חושבת שהיא רוצה לתכנן, היא רוצה להבין מפה, היא רוצה לדעת לאן היא הולכת, כאילו כל הדברים האלה, הם קצת אנטי לאנרגיית החיים, אנרגיית החיים היא דבר ספונטני, והיא דבר שיש לנו ידע פנימי בעצם, או גישה לכל המשאבים שלנו, זה מה שאנשים מגלים הרבה פעמים בטיפול. אבל לא נתנו לנו הוראות הפעלה, כמו שקונים מכשיר, אוקיי? למחשב על הזה שיש לנו. בדיוק. אנחנו די חיים בהסתרה, במיסוך, נכון. וזאת על מנת בעצם לאפשר לנו התפתחות וזכות בחירה. אם הכל היה ידוע מראש וכתוב לנו מראש, אני חושבת שלא הייתה פה התפתחות. אוקיי? נכון, אז נכון. זה לא סתם באנו ככה, בלי החוברת הזאת, נכון. לכן גם כשאנחנו מביאים ילדים לעולם, אנחנו לא מקבלים חוברת, איך אנחנו נהיה ההורים הכי טובים באיזה שיטה, והיום קצת עם הקדמה, אז יש יותר ספרים וטכנולוגיה, נכון. והמון יועצים, נכון. אבל לפני כן לא היה בדורות נכון. הקודמים, עשו הכל נכון. בצורה הרבה יותר אינטואיטיבית, ושם זה עבד יותר, כי ברגע שאתה מתחיל לעבוד, כי זה מה שיש לך, את התחושת בטן, שזאת האינטואיציה, אין לך את כל הרעשים מסביב, אתה יותר מחובר לחוקי הבריאה, מסרים מהבריאה, אתה יותר פנוי להקשיב לבפנים, כי ברגע שאנחנו באמת בשקט, אנחנו בהחלט יכולים להתחיל להרגיש, ולקבל את המידע הזה. אז אנחנו מבינים שיש פה זיהוי, אוקיי? על ידי השיטה, זיהוי של טראומות וחסימות, נכון? כן. חידוש זרימת האנרגיה, והתחלה עם עבודה על הזיכרון התאי, שדרך אגב, אני מדברת עליו המון בפודקאסים שלי, לא משנה באיזה נושא נגענו,
כל אורח שהגיע לכאן, הגיע לדבר על זה וציין את זה. זאת אומרת שזה בילדין, זה חלק בלתי נמנע, כי זיכרון תאי, כל מה שיושב שם זה רעלים וחסימות אנרגטיות. אני לא יודעת אם זה כל מה שיושב שם, אבל זה יושב שם. אנחנו מתרגמים את זה כתקיעות וכרעלים, כי זה בעצם לא מאפשר לנו, כל עוד זה תקוע, כמו שאת אומרת, להתקדם לתהליכי ריפוי, נכון? כן. אם יש לך מה להוסיף ולתקן אותי בשמחה. אני רוצה שנייה להרחיב משהו על מה קורה לנו בחיים האלה, מהרגע שבאנו לעולם, ועל המבנה קצת של מוח, לב, כל הדבר הזה. אז קודם כל, מהרגע שאנחנו נולדים, האיבר הראשון שמתפתח אצל עובר זה לב. כשתינוק נולד, המוח שלו פעיל רק בערך 25%. ההתפתחות המלאה של המוח נעשית במהלך הגדילה שלו בערך עד גיל 7, אוקיי? אז כל מה שילד סופג עד היותו בן 7, אין לו שום כלים, אין לו בכלל את היכולת הקוגניטיבית להבין מה קורה סביבו, ובעצם ברוס ליפטון מדבר על זה, הוא כאילו מקבל, זה כמו בהיפנוזה, כל מה שקיים בסביבה סביבו זה לא דרך מחשבה, הוא סופג פנימה, הוא רואה התנהגויות, הוא מחכה אותם, הוא לומד להגיב למצבים, הוא רואה איך אנשים מתמודדים עם דברים סביבו, זה לגמרי כאילו בהיפנוזה הוא מקבל את כל הדבר הזה עליו בעצם. רגע, אז לכן אומרים שעד גיל 7, כן, אם רוצים להוציא ילד גאון, זה הזמן. אני לא יודעת מה זה ילד גאון, כי היום יש אנשים שחושבים שאם הם ישלחו את הילד שלהם לאוניברסיטה בגיל 2, וילמדו אותו סינית, הוא יצא גאון. אני לא חושבת שזה העניין. אני חושבת שהעניין הוא איך אנחנו, מה שאנחנו לא מקבלים בעולם זה איך לנווט, איזה GPS, איך לנהל יחסים, איך להתנהל מול שאלות קיום בלי להיכנס לפאניקה, אבל זה גם חלק מדבר גדול יותר סביבתי. שאם הזכרתי את ברוס ליפטון, שיש לו את הספר הידוע הביולוגי של האמונה, הוא מדבר על אפיגנטיקה, אז הוא גם מדבר על הפוטנציאל הגנטי, סתם לדוגמה, למישהו הוא התחיל בכלל את המחקר שלו, מלחלק 3 קבוצות, הוא לקח מאותו מקור של DNA תאים, חילק אותם ל3 קבוצות שונות, שם אותם בסביבות שונות, ופה התפתח תאי שומן, ופה תאי עצם, ופה תאי לא זוכרת מה, אבל בקיצור הוא הבין שהסביבה היא זו שמשפיעה על התא, היא בעצם גורמת לפוטנציאל של התא לבוא לידי ביטוי, כלומר לא הגנטיקה מנהלת אותנו, אלא הסביבה שבתוכה אנחנו שוהים. עכשיו זה גם נכון לגבי התא, כלומר סביבה פנימית, מה קורה לי בתוך הגוף, הכימיה שלי, מה אני אוכלת, כל הדבר הזה, אבל זה גם סביבה, איזה מחשבות, איזה רגשות, מה יש סביבי, ואם אני אקח את זה עוד יותר עמוק, כל בן אדם הוא תא בגוף האנושי, באנושות. זאת אומרת יש השפעה כלל אנושית. כל בן אדם הוא תא שמושפע מהסביבה שלו, מהציביליזציה שאנחנו חיים. וגם משפיע, מושפע ומשפיע. כן, אבל פה אני מדברת על מה אנחנו סופגים, בכלל בלי להבין שספגנו את זה. אז בעצם היכולת שלנו דרך בדיקת שריר קינסיולוגית, או במקרה שזה טיפול מרחוק, אותו דבר עובד עם מטוטלת, אנשים חושבים שזה הזוי, אבל זה חיבור לשדה האנרגטי באותה צורה, למחשב העל, ברגע שיש לי פרטים של הבן אדם או חתימה שלו, אני באותה מידה, כמו בדיקת שריר בקליניקה, יכולה לעבוד עם מטוטלת מרחוק. יגיע מידע מאוד מדויק לגבי, כי מה אנחנו עושים? אנחנו מתחברים לקופסה השחורה, לאותו מחשב על, שהוא יודע את כל מה שעברתי בחיים, גם אם אני לא זוכרת את זה, גם אם קרה לי משהו בתעלת הלידה, בטח שאני לא אזכור את זה, אבל הגוף שלי יכול לזהות, ואז יש לי שם מטען רגשי לחוד, שמה קורה, אם אני לא הוכחה, אם אני לא יודעת שזה קיים, אני נתקלת עוד הפעם בסיטואציה שהיא טריגר לדבר הזה, או באנרגיה רגשית של מישהו שהיא טריגר לדבר הזה, זה מציף אצלי את אותה טראומה, בלי שאני מודעת לזה בכלל, ונועל אותי במעגל חסום, אני תמיד אגיב לדבר הזה באותה צורה, עד
אותו רגע שאולי יתאפשר לי לקבל פרספקטיבה, להעלות תדר, להיות מעל הדבר הזה, ולהיות מסוגלת באופן מודע, לשחרר את הדבר הזה, ולעשות בחירה מודעת במשהו אחר. אני לא חייבת, את יודעת, אני לא זוכרת, נדמה לי שזה פיטר לוין, שאמר שטראומה היא עובדת חיים, אבל היא לא חייבת להיות מאסר עולם. יש תמיד את הדרך לצאת ממנה, היא חלק ממה שבאנו להתנסות בו. אין בן אדם שאין לו טראומות, גם אם הם לא בסדר גודל היסטרי. וגם אם הוא לא זוכר אותם, והן עדיין נמצאות אצלו. וגם אם הוא לא זוכר אותם. כי יש גם עוד איזושהי גישה שאומרת, שאם אני לא זוכר משהו, ואם אני לא מרגיש שהוא משפיע עליי בחיים, כן? לא יודע אותו עדיין, אז איך אני אדע, אם כן קורה לי משהו, לקשר אותו? אני לא יודע. זאת אומרת, שאם אני לא למדתי בעצמי, כן? זאת אומרת, לפי מה שאת אומרת, כל בן אדם מומלץ וכדאי, שיעשה מעין בדיקה כזאת, אוקיי? בשביל להבין, אוקיי? כי אז זה יכול בעצם ללוות אותו בלופ. הוא מגיב בצורה מסוימת למשהו מסוים, הוא לא יודע לקשר את זה. בהחלט. ופה בעצם, לפני שבכלל קוראים לנו דברים, אפשר לגשת ובאמת לעשות בדיקה כזאת, בטרם עת. מצד שני, יש אנשים שאומרים, טראומות שלא עולות, ולא מציפות אותנו, ואנחנו לא זוכרים אותם, למה בכלל לגעת בהם? הגוף כל כך הדחיק אותם, בשביל להגן עלינו, וזה לטובתנו, כן. וכרגע אני לא מרגיש שום השפעה של שום דבר בחיי, כן. עד שמגיע משהו. יפה, אז על זה אני יכולה גם להתייחס לדבר הזה. אז קודם כל, חשוב לי שנבין, שאנחנו מנוהלים 95% אנחנו מנוהלים מהלא מודע, עם כל הכבוד לתרבות השכלתנית שלנו, 5% אנחנו מנוהלים מהמודע. עכשיו, כשאני לא יודע, יש לי, אוקיי, אני אגיד משהו כי זה משהו שנגיד גם עולה בטיפול. אם עולה משהו לטיפול, זה אומר שהדבר הזה משפיע על האדם בחיים. כלומר, אם יש משהו שלא משפיע עליו כרגע, ואין טעם להתעסק איתו, הוא לא יעלה. הוא יעלה רק בגלל העובדה שזה משהו שמפריע לבן אדם, גם אם הוא לא ער לזה עדיין. עכשיו, אני לפעמים יכולה להיות במצב של הדחקה, או אני לא יודעת מה יש שם, ואני לא מרגישה את זה כביכול, אבל אז יום אחד, או יקרה לי איזה משבר של מחלה, של תאונה, מערכות היחסים שלי בחיים יהיו דפוקות ואני לא אבין למה, יש כל מיני דברים שזה יכול, כל מיני אזורים שהדבר הזה שאני חושבת שהוא לא מציק לי, אבל אני לא אראה לאיפה זה בא, הוא יכול לבוא לידי ביטוי. כי עוד הפעם, האנרגיה של החיים, הטבע שלה הוא לזרום. ברגע שהיא נתקעת, מתחילה לרדת רמת האנרגיה באותו איבר, ובהמשך זה גורר גם איברים אחרים. עכשיו, אנחנו גם, הכימיה שלנו והפסיכולוגיה שלנו, זה הכל קשור אחד לשני. כלומר, נוירוטרנסמיטורים, למשל, הם חלק מהכימיה והנוירולוגיה של הגוף, אבל הם משפיעים לנו על מצב הרוח, אז כאילו מה נעשה, או התפקוד של איברים בגוף שלנו, הוא גם, כל המכונה הזאת, ברגע שהיא לא עובדת בצורה אופטימלית, אנחנו נחווה קשיים כאלה או אחרים, לא יעזור, אנחנו יכולים להכחיש את הקשיים האלה, אין בעיה, אנשים גם יכולים לעבור דרך כל החיים בהכחשה, וגם לצאת מהחיים האלה בהכחשה, יש כאלה מקרים גם, אבל פה כל אחד צריך להבין עם עצמו, מה הוא רוצה לעשות עם החיים שלו, כי לכולם יש בחירה, אפשר לבחור לא לטפל בכלום, ולהשאיר הכל מתחת לשטיח, אבל העניין הוא, וזה יחזיר אותי לעניין הזה של עד גיל 7, ואיך נוצרות טראומות, וכל מה שאנחנו צוברים, בגיל הזה שאין לך כלים, בגילאים המוקדמים,
זה מה שאתה לומד לעשות, כי דברים בעולם מציפים אותך, אין לך כלים להתמודד איתם, ואז אתה לומד את המנגנונים האלה, שמאפשרים לך לעקוף. הם משרתים אותנו בגיל מסוים, זה מנגנון הגנה, אבל כשאנחנו גדלים יותר ויותר, והם מתפתחים, הם מחכים לנו בסיבוב. בדיוק, באיזשהו שלב המנגנון הגנה הזה כבר לא מגן עלינו, הוא כבר פועל לרעתנו, ואנחנו לא ערים לזה. עכשיו, זה לפעמים יש לנו שם איזה רגש, הוא הפך להיות מפלצת, אני מפחדת מהפחד שלי, או מהכעס שלי, או מהעצב שלי, כי אם אני אתן לעצמי להרגיש אותו, אני אטבע. זה מה שקורה לאנשים בתחושה, אבל לפעמים העכבר הופך להיות הר, כלומר ברגע שאתה מסכים לעמוד מול האנרגיה הזאת, אתה יכול לעבור דרכה, אומרים שהמרפא לכאב נמצא בתוך הכאב, איך אתה יוצא ממערבולת כשאתה טובע בים? דרך זה שאתה מתמסר. יורד למטה כדי לעלות, אתה לא נלחם עכשיו, לא, אני לא מרגיש את זה, כי זה רק תוקע אותך עוד יותר. אני ממש מסכימה איתך. אז יש לך משהו עוד להוסיף על הילד הזה שעד גיל 7 בעצם סופג וסופג וסופג? הילד הזה זה כולנו קודם כל. נכון? ואנחנו צריכים ללמוד לגדל אותו, לפעמים, אולי ההורים שלנו, לא היה להם את הכלים, לא ידעו איך, אנחנו צריכים ללמוד להיות ההורה האופטימלי, שהילד הזה היה צריך ולא היה שם עבורו. בגדול, זה מה שקורה, הרבה פעמים אנחנו אנשים בוגרים, שמנהל אותם ילד קטן, כאילו בגוף של מבוגר. אז אני ככה, לפי מה שאני הבנתי, כל אחד כדאי לו, בין אם הוא נמצא במקום הכי מדהים בחייו, או בין אם הוא נמצא בצומת דרכים, כדאי לו לעשות בדיקה כזאת, אבחון כזה. אז אם אנחנו עושים את זה כשהכל טוב, אנחנו יכולים להבין איפה יש לנו חסימות, ולמנוע, כן, אתגרים עתידיים, שהדבר הזה יגדל ואז יתפוצץ, כי אנחנו יכולים להרגיש טוב, ולהרגיש שאנחנו באמת בהרמוניה בחיינו, אבל כמו שאת אומרת, אנחנו לא מודעים למה שיושב לנו בזיכרון, ואז בעצם גם אדם שכרגע בתקופה טובה בחייו, יכול בהמשך, שאותה אנרגיה שיושבת לו בזיכרון התאי, שגדלה, עקב זה שאנחנו לא מטפלים בה, לא יודעים אותה, לא זוכרים אותה, באנו איתה בירושה, היא יכולה בעצם להתפתח. אז זאת אומרת, אדם יכול לבוא ממקום בריא, חיובי, בחייו, על מנת ככה לבדוק את עצמו ולראות איפה, זה כבר אדם שבהתפתחות אישית, רוחנית, שבאמת מחפש, שמתחיל לשאול את השאלות, מי אני, למה באתי לפה, מה הייעוד שלי, מה השליחות שלי, מה שחזור גלגולים וכולי, זו אופציה אחת, זה קהל יעד אחד, ועוד קהל יעד, שכבר איך אומרים בתוך הדבר, שמחפש מענה, אז באמת אנחנו יכולים לסייע לו, עם הטיפול הזה. את יודעת, אני אסייג משהו קטנצ'יק רק. בן אדם שהחיים שלו סבבה ודבש, אני חושבת שהחיים מדברים אלינו גם. מה שאנחנו מושכים לתוך החיים שלנו, מערכות היחסים, הסיפוק שלנו מקצועית, כלומר הדברים באים לידי ביטוי שם. אז אם יש בן אדם שסבבה דבש ושום דבר לא מציק לו, אז לעזוב את זה. ברגע שיציק לו שיבוא. הייתה לי פעם מישהי, אישה בשנות ה-60 לחייה, היא באה מסקרנות, היא עשתה אצלי סדרה של 6 טיפולים, וכשזה נגמר היא אמרה לי, תקשיבי, זה לא יאמן, זה כמו 10 שנים אצל פסיכולוג, 6 טיפולים. אני חייבת להגיד, כן, שאני אספר על זה ככה בסוף הפודקאסט, אז כדאי לכם להישאר, כחוויה אישית שלי, בהתנסות איתך, ואני באתי מסקרנות, נכון? באתי לחוות, להבין מה זו השיטה הזאת, על מנת שאני אוכל באמת לספר לאחרים על החוויה, ובאתי ממקום כזה, לא באתי ממשהו ספציפי. נכון שתוך כדי רצינו למצוא בכל זאת משהו שאני כן רוצה לשפר אותו בחייו, אבל לא באתי ממקום, לא של חולי תודה לאל, ולא של איזושהי בעיה קריטית בחיי.
מתוך סקרנות, ולהפך לשפר את עצמי. אולי יש דברים שאני לא שמה לב אליהם, שאני חושבת שהכל טוב, אבל אולי אני משלה את עצמי, אולי אני בהדחקה של משהו, אז הרבה מאיתנו לא יודעים שהם לא יודעים. אז זאת גם דרך ככה לבוא ולהתנסות כחוויה. מה יצא מזה? מה שיצא כבר יעיד על ההמשך. אבל בואי נחזור ככה, נחזיר אותך ככה לשיחה שלנו, ככה יותר להיכנס לעומק של הנושא הזה, כי הוא מרתק ממש. לדעתי זה בין הנושאים המדוברים היום בעולם, לדעתי, כל הנושא הקוונטי, כל הנושא של אנרגיה, של תדרים, של קינסיולוגיה, אני שם, בכל הנושאים האלה, תמיד מעניין אותי להקשיב ולדעת עוד, אז אני רוצה להחזיר אותך לנושא שככה דיברנו על הזיכרון התאי שהוא צרוב במחשב הביולוגי. אמרת עוד משהו, כשמרפאים בתוכנו דפוס, גואלים 7 דורות אחורה, זה בעצם אני זוכרת משהו שאת אמרת, אחורה ואז גם משפיעים על הקדימה. ברגע שעשינו איזשהו תיקון, עצרנו את הרשת הקרמטית המשפחתית של השושלת, זאת אומרת, אותו אדם הוא צדיק גדול שעשה תועלת וטובה לדורות שלמים, דורות שלמים, וואו, זה אני חייבת שתרחיבי על זה. את יודעת, גם הטיפול זה לפעמים קשה, אנחנו יכולים לדבר המון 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 על הטיפול, אבל בעצם, כמו שאת גם חווית, עד שאתה לא חווה, אתה לא באמת מבין במה מדובר. אבל יש איזה אלמנט, עוד פעם, עכשיו אני אחזור רגע לפילוסופיה של הקוונטי, זה קצת מחוץ לפונדמנט, אלא להבנה שלי של החיים והעולם, הכל נמצא כאן כל הזמן, בואי נעזוב תקופות חיים כאלה ולא כאלה, הכל נמצא פה כרגע, אנחנו רק לא מחוברים לזה. כי רק פה יש זמן. כן, כשאתה מתחבר, קריון פעם דיבר על זה, המתקשר, שכשאתה מתחבר למשהו, ההבנה שלך מתחברת למשהו שהוא אומר באותו רגע בווידאו מוקלט, אתה חובר באותו רגע לכל ההוויות, הנשמות, בכל תקופות החיים שמחוברות להבנה הזאת. אתה חולק איתם באותו רגע את העניין, זה לא משנה איפה ביוניברס הם נמצאים, ואני לא רוצה, יש אנשים שזה יכול להישמע להם הכי ארטילאי בעולם, והכל בסדר, בואו נחזור רגע לקרקע, אבל אנחנו יכולים לרפא אחורה, אנחנו יכולים גם לרפא את עצמנו אחורה, ובאותה מידה אנחנו יכולים לרפא את הדורות הקודמים, כי אנחנו גואלים אותם, אנחנו גודעים את הדפוס, זה גם עבורם, לא משנה איפה נמצאים כרגע. הם גם חוזרים בגלגולים, זה יכול גם להיטיב איתם, נכון? ברגע שעשינו את זה. ובעצם אמרת שבעצם אנחנו גודעים את הדפוס הלא מיטיב שלנו. נכון. נכון? נכון. אוקיי, אז בואי ניכנס לאיך מתנהל הטיפול, תכלס, הלכה למעשה. תכלס הלכה למעשה. אז תכלס הלכה למעשה, קודם כל הטיפול מתנהל על המיטה, על מיטת הטיפולים, כשקודם כל אין פרוטוקול טיפולי לתסמין כזה או אחר, או למצב רגשי כזה או אחר, כי כל בן אדם הוא עולם, אצל כל בן אדם הקופסה השחורה מכילה את האינפורמציה שלו, אז זה לא שאם בן אדם יבוא עם בעיה מסוימת, עושים א' ב' וג', לא, שמים אותו על המיטה, מתחילים לבדוק, אז דבר ראשון אנחנו יכולים להבין את סיבת השורש, שזה הדבר הכללי, לדבר שלשמו הוא בא, מה מביא אותו לטיפול, ומה יושב בשורש של זה, זה יכול להיות משהו ברובד הכימי בכלל, של רעילות כלשהי, או לא יודעת מה, וזה יכול להיות גם תוכנות לא מודעות, זה יכול לבוא מהרבה מאוד כיוונים, אז יש לנו זיהוי של סיבת שורש, ואז אנחנו רואים מה הגישה, אני תמיד אוהבת להגיד שהטיפול הזה, יש את הציורים האלה שמביאים לילדים, זה לא ציור, זה נקודות עם מסמי מוספרות, שמחברים את הנקודות ואז רואים חמור, עץ, whatever,
נכון. אותו דבר פה זה הטיפול, אני נורא אוהבת את איך שהוא מתחיל תמיד, כי אנחנו מקבלים רמזים עד שאנחנו מבינים מה עולה פה להסתכלות, ואז אנחנו יכולים לצלול לתוך. אז אנחנו מקבלים סיבת שורש כמו שהתחלתי, אחרי זה יכולות לעלות לנו נקודות גוף, יש לנו רשימה של איזה 300 נקודות גוף, ואנחנו רואים מה נקודת העדיפות, היא יכולה להתחיל מנקודת גוף, לא יודעת, הכבד, המעי הדק, whatever, נקודת גוף מסוימת שבה יש מטען אנרגטי שיושב, ואולי נקבל עוד נקודות גוף שקשורות לזה, ואנחנו תמיד נסתכל על המשמעות המטאפיזית של אותו איבר, כי זה חלק מהסיפור הרגשי, הסיפור הוא אותו סיפור בכל הרבדים, המציאות משתקפת, כמו ברבדים האנרגטיים, גם ברבדים הפיזיים. אז סתם לדוגמה, אם זה מעי דק, התפקיד שלו הוא כמו מסנן, הוא בעצם צריך לסנן מה מכל מה שהכנסתי לגוף שלי, מזין ומשרת אותי ונכנס למחזור הדם, ומה מופרש החוצה. אז כבר זה איזשהו כיוון למשהו שהאיזון מתחבר אליו, יש לזה תפקיד לזה שהאיבר הזה הוא מה שעלה כמייצג. אז תעלה לנו נקודת גוף שהיא העדיפות, יכולות לעלות עוד כמה נקודות שמלוות את אותו סיפור, ואז אנחנו נקבל רמזים, זה יכול להיות מילה שהיא טריגר, אני זוכרת למשל פעם מישהי, עלה לנו הארכיטיפ שעלה זה צייד, ואיך שאמרתי לה, מה זה אומר לכם? אמרה לי, אני מנסה לצוד אהבה. עכשיו, אני אף פעם לא יודעת, עולה לי מילה, אין לי מושג מה יכולה להגיד לבן אדם באותו רגע, אבל המילה הזאת עולה כרמז למשהו או אומר לו משהו, או שהוא טריגר מול אדם אחר או משהו. אז יכולה לעלות מילת מפתח, יכולה לעלות מסגרת זמן, תעלה גם מסגרת זמן, מה זה אומר? תקופה בחיים שלו, גיל 16, גיל 4, גיל 30, תקופת ההתעברות. אז פה את מכווינה אותו בעצם, איפה בעצם לחפש בעצמו. הכל מגיע מהמחשב הביולוגי שלו. אני לא יודעת כלום, אני שואלת את הגוף שלו לאן צריך ללכת. אז את מתחברת בעצם למעין קופסה שחורה, שהיא המחשב הביולוגי שלנו, נכון? ובעצם דרך השיטה שלך יש לך גישה למחשב הזה, ואת נותנת לאדם בעצם רמזים, והוא רמזים וזמן, והוא מתחיל לעלות מה עולה לו. כן, עכשיו אני רוצה חשוב לי להגיד משפט אחד לפני שאני ממשיכה, כל מה נעשה ברשות של תודעת העל, מחשב ביולוגי, חוכמת גוף מולדת, אפשר לקרוא לזה בהרבה מילים, לא נעשה שום דבר בלי רשות, כלומר אני לא אבוא ויחפש טראומות, וגם לפעמים בן אדם יבוא ויגיד לי אני רוצה לעבוד על לא יודעת מה, היחסים שלי עם אשתי, וזה לא מה שיעלה באותו רגע, כי זה יושב על משהו אחר שהוא צריך לטפל בו קודם, ואולי הבן אדם לא מוכן באותו רגע לגעת בטראומה המרכזית של חייו. אז הגוף לא יאפשר. בדיוק. וואו, זה מעולה. אני מאפשרת מרחב, שמאפשר לתודעה שלו בנקודת הזמן הנתונה, בספייס שאנחנו נמצאים, לעשות את הדבר שהכי מיטבי עבורו באותה נקודת זמן. זה מאוד חשוב מה שאת אמרת עכשיו. זה לא עכשיו משהו, בן אדם יבוא ואנחנו נפתח תיבת פנדורה, אין כזה דבר. זה תמיד יהיה, ומהניסיון שלי, גם בתהליכים שאני עברתי על עצמי, וגם בקליניקה עם מטופלים, זה תמיד הכי רב חסד שיכול להיות. זה כאילו נותן את הדבר הכי נכון לבן אדם והכי מדויק לו באותו רגע. זה מה שהוא יכול כרגע לראות, זה מה שהוא יכול כרגע להכיל. יש אנשים שישר יכולים להגיע לדבר מאוד מרכזי בחיים, ויש אנשים שצריך טיפה לסכל את האבנים לפני שאפשר לגעת בדברים יותר משמעותיים. זה ממש חשוב, ענת, כאן זה מתקשר בנושא של היפנוזה לפעמים, שאנשים עושים. אין פה היפנוזה, אז קודם כל חשוב להבין, שיתוף הפעולה של הבן אדם המודע, הוא חלק מהתהליך, אין פה משהו שנעשה מאחורי הגב שלו, תגיד ככה, תעשה ככה, אני עושה ככה, לא, הוא ער לכל דבר שקורה בתהליך, והוא חלק מהתהליך, זה לא משהו שאודוש מודוש נעשה לו מאחורי הגב, אין פה כזה דבר. ובלעדיו זה לא יקרה,
ומי שנותן את האינפורמציה זה תודעת העל שלו, זה אותו מקום בתוכו שמנסה להגיד לו חביבי ואולי לבד, או שהוא לא יודע להקשיב, או שחלק בו ממאן להקשיב, או שהוא פוחד להקשיב, יש כל מיני סיבות למה אנשים לא מקשיבים, אבל עולים פה דברים ולפעמים הם עולים, עכשיו תכף נגיע לזה בעוד רובד, אז אנחנו מקבלים את כל הרמזים, יכול לעלות בן אדם אחר, יכול לעלות מקום, כל מיני רמזים, ומכל הרמזים האלה, הנקודות גוף, המילת מפתח, המסגרת, כל הדברים שקיבלנו, אנחנו מנסים להבין מה קורה. עכשיו, זה לא הבנה מנטלית, ואני תמיד אומרת לבן אדם, אל תנסה עכשיו להבין מההיגיון, לא, תעזוב, להתחבר הנה, ורגע תן לזה לשקוע, מה עולה, ובדרך כלל הדבר המדויק, זה הדבר, זה הכל הכי קטן שאנחנו אומרים בעצמנו בפנים, זה בטח לא זה, זה בטח לא זה, זה איזה קול קטן וחלש כזה שעולה מבפנים. זאת אומרת, האינטואיטיבי הזה, זה הקול האמיתי שבעצם מדבר איתנו. כן. עכשיו, כשבן אדם גם מדבר, הוא יכול לזרוק לי כל מיני דברים, מה אני יודעת, מה נכון ומה לא, את הכל אני בודקת, או בבדיקת שריר, או עם המטוטלת, האם זה הדבר שמדובר בו, כי הוא יכול לקחת אותי לאיזה סייד, אני לא יכולה לדעת, אני לא מכירה את החיים שלו, לא דיברתי איתו, זה לא פסיכולוגיה, אין לי אינפורמציה. זאת אומרת, גם אין לך צורך במידע קודם, על אותו אדם שמתחיל, שבא לאבחון או לטיפול. זאת אומרת, זה נקי, ב100%. אין לי צורך במידע קודם, הוא כמובן יגיד לי למה הוא הגיע, מה מביא אותו לטיפול, אבל אני לא צריכה לשמוע עכשיו את כל ההיסטוריה שלו ואת סיפור החיים שלו, כל מה שרלוונטי יעלה, אנחנו נדבר על זה במהלך הטיפול, כשזה רלוונטי. את בעצם גם מסננת, נכון? עם המטוטלת וכו', את אומרת לו זה לא הכיוון, או כן, בוא נחפש שם. כן, עכשיו ברגע שהבנו, פה מתחיל רק הטיפול, הבנו מה עולה פה להסתכלות, ואנחנו לא תמיד מבינים בהתחלה עד הסוף, אנחנו לפעמים מבינים זה הכיוון, ורק תוך כדי אנחנו רואים מה באמת עולה, כלומר זה נהיה יותר ברזולוציה יותר גבוהה, בעצם כל הדבר הזה הוא הכנה כדי לצלול לרגש ולתחושות שיש בגוף, כי שם יושב הזיכרון, זה לא זיכרון של זה זיכרון של תחושה או של רגש, ובעצם המטרה של התהליך הרגשי אנרגטי היא לעבור דרך אותו רגש או תחושה לא נוחים שאנחנו בדרך כלל מתפתלים ועודפים ולא נעים לנו לגעת, כדי שנוכל לפנות את זה משם, כי עד שלא נפנה את זה לא יהיה מקום להכניס משהו חדש. זה בעצם המטרה של התהליך. ובעצם את, אם אני מבינה נכון, את מביאה את האדם למצוא בעצמו את הפתרונות על ידי האבחון הזה, על ידי התשאול, ובעצם את מתווכת לו את זה, ואת מתרגמת לו את זה. את סוג של מגשרת. כן, אבל התשאול הוא לא העניין, התשאול הוא רק ההקדמה. נכון. העבודה עצמה היא עבודה אנרגטית ורגשית, ופה נכנס לתמונה הנושא של התדרים והעבודה האנרגטית, והכרטיסים. בואי נדבר עליהם. כן. מה זה הכרטיסים האלה, כרטיסי הוורטקס? אז בואו נספר מה הכרטיסים, ואז נחבר את זה לאיפה זה משתלב בטיפול. אז כרטיסי הוורטקס, זה כרטיסים, יש הרבה כרטיסים כאלה, לכל כרטיס יש גיאומטריה מקודשת שצמודה אליו, כלומר מייצגת אותו, ויש לו עבודה ספציפית, יש לו תדר ספציפי. זאת אומרת זה טכנולוגיה. זה טכנולוגיה מדהימה, שבעצם אני מניחה, הכרטיסים האלה, לדוגמה, הכרטיס הזה, כרטיס קשת, הכרטיס הזה הוא ככה, הוא גם עובד על מערכת המבנה שלנו, הוא גם יכול לעזור בכאב או דלקת, וגם הכרטיסים האלה אגב, וכל life alignment, אני לא נכנסתי לזה בכלל כרגע, הם לא רק עובדים על הגוף נפש, הם גם יכולים לאזן את המרחבים ואת הסביבה שאנחנו חיים בה, זה כרטיס למשל שאנחנו שמים בכניסה לבית. אז זה הכרטיס שנתת לי, נכון? זה הכרטיס שנתתי לך, שהוא בעצם מגן על הבית, וגם על כל הבניין שאת חיה בתוכו. הוא גם עוזר בנושא הסביבתי, הוא גם קשור למתח גיאופתי, כל הקווים שיש באדמה, קווי קורי,
קרינות סלולריות וכולי, אז הכרטיס הזה, בנושא הסביבתי הוא מתמקד בהם, והוא גם על הגוף, הוא קשור למערכת. רגע, אני רוצה שתעצרי רגע בהקשר הזה. כן. כי היות ואני גם מטפלת בתדרים, ואני עושה סריקות תדרים, ויוצא לי בסריקות עצמם את הנושא הזה של גורמי הזדקנות, תחת קטגוריה של גיל ביולוגי, גורמי הזדקנות, אנשים שיש להם בעצם גיל ביולוגי יותר מבוגר מהגיל האמיתי שלהם, זה נותן לי פינוח של גורמי הזדקנות. היום למשל עשיתי למישהי סריקה, ויצא לי רשת הרטמן, רשת קרי, ואז שואלים אותי מה זה, אז חשוב רגע שנסביר בכמה מילים, משום שהכרטיס הזה יכול לשנות המון בבית של אדם, ואני אתן דוגמה, ברגע שיש לנו את ההשפעה הזאת של הרשת הזאת, אחת מהם, או לא משנה שניהם, בעצם זאת עובדה. עכשיו, אם כבר קניתי את הבית, וזה הבית שלי, אין לי יותר מדי מה לעשות עם המידע הזה, מלבד לסבול ממנו, נכון? או להתבאס, למה לא ידעתי את כל האינפורמציה הזאת לפני שבניתי את הבית? כי אם הייתי בונה אותו עם ידיעה של כל הנושא הזה, הייתי בונה אותו אחרת, ברמת הזוויות שלו, ברמת כל מיני דברים שאנחנו לא ניכנס אליהם עכשיו, זה ממש ככה קשור גם לצינורות, וגם לקירות, וגם לאדמה שעליה בנוי אותו מבנה, למשל זה יכול להיות מבנה שלפני המון המון שנים, היה פה בית קברות, מתחת למבנה המגורים שלי, או נעשה איזה טבח נוראי, ולכן בגלל שזה משהו שעולה המון, אנשים מושפעים מאותו תדר, כל הבניין מושפע מאותו תדר, ואז מה עושים במצב כזה? זאת הקלה, וזה פתרון מצוין, לכן גם אני נעזרתי בו, ונתת לי את הכרטיס הזה, שהוא נמצא מעל הדלת בכניסה של הבית שלי, שמשפיע בעצם על כל המרחב, והאי דיוקים וזרימה נכונה, וההשפעה החזקה של כל הרשתות האלה, בעצם זה שובר אותם, זה שובר את השדה האנרגטי ומאזן. זה לא שובר, אני מנטרל, נכון. זה מנטרל את ההשפעה המזיקה, והרבה פעמים אנשים ישר חווים מיד אחרי ששמים את הכרטיס, אני תוך כמה ימים, שבוע, שבועיים, וואלה, יש פתאום הרמוניה בבית, דברים, זה משפיע גם על כל הדינמיקה בבית, וגם על המבנה. עכשיו, אם, סתם לדוגמה, יש לך איזה קו כזה, אחד מהקווי מתח הגיאופטיים האלה, המיטה שלך היא מעליו, את יכולה עם השנים לפתח איזושהי חולי בגלל הדבר הזה, כי זה אנרגיה. זה גורמי הזדקנות, זה ממש אחד מגורמי ההזדקנות שלנו, כמו הקרינה האלקטרומגנטית, והג'יפאי וכו'. לכן היה חשוב לי לעצור בנקודה הזאת, שאנשים יבינו שיש פתרון לדבר הזה, שהוא בעצם, זה הבית שלי, אני לא יכול לשנות את זה, אבל אני כן יכול לשנות את ההשפעה ואת התדרים בתוכו. אני חייבת לומר שברגע ששמנו את הכרטיס, לא שהבית שלי כולו תדרים, ובאמת ברמה הכי גבוהה, אבל עדיין, גם מבחינת רשת הרטמן וקרי, אין לי מכשיר שבודק את זה, מבחינתי שמתי את זה כמקדם ביטחון, במקרה ויש, ואמרתי זה גם ישפיע על הבניין ויעזור לשכנים, אז כולם ייהנו מזה, וזה משהו שבאמת אני ממליצה למי שרוצה לחקור ומעניין אותו הנושא הזה, אז זה פתרון מעולה, ספציפית בכרטיס הזה. בואי נמשיך על הכרטיסים. אז זה ככה, אז אני אראה עוד שני כרטיסים, כי באמת יש איזה 20 פלוס, זה כרטיס מים, זה כרטיס מחומש, יש את הכרטיסים של היסודות. כרטיס מים, הוא משפיע על כמה דברים, קודם כל הוא מעשיר באנרגיה וחמצן מים ומזון, כלומר אם אני אשים אותו תחת בקבוק מים, או אני אצמיד אותו לצנרת של המים, לצינור שעולה לברז, הוא ישפיע על המים, הוא משפיע, ובואו נחשוב על מערכות שאצלנו נושאות מים בגוף, הלימפה, כליות, הדם, לא מזמן, עוד לא פרסמו את זה, ואני מקווה שיפרסמו את זה מתישהו רשמית, באיטליה עשו ניסוי עם הכרטיס הזה, לקחו 200 טנקים כאלה של מים, שמספקים איתם מים באיזושהי עיר,
ועשו קבוצת ביקורת, ועל חלק מהם שמו ועל חלק מהם לא שמו, ומדדו את ההשפעה, וראו שהכרטיס הזה פשוט משפר את איכות המים, מנטרל כל מיני דברים. אז זה כרטיס אחד למשל, ועוד כרטיס שאני אראה גם הוא מהאלמנטים כרגע, זה כרטיס אוויר. כרטיס אוויר הוא גם מעשיר את הדם בחמצן, גם נגיד על הגוף אנחנו משתמשים בו גם אם למישהי יש בעיות נשימה, שמים אותו פה על האזור הזה, יש אנשים שיש להם אסתמה, אז אני יודעת על מקרים שהם פשוט עונדים את זה אפילו עם איזשהו טיליון או משהו כזה. זה יכול לטפל גם בריאות עצמם, אנשים שיש להם למשל ריאה חסימתית וכולי? כן, אבל את יודעת, עכשיו עוד פעם, כמו כל דבר, זה לא רצפט. הכרטיסים, למה הגענו לדבר על הכרטיסים? כי הם חלק ממה שקורה בטיפול, אוקיי? אז אחרי שהבן אדם על המיטה, הוצאנו את האינפורמציה, הבנו בערך לאיזה כיוון, מה הדפוס שעולה פה להסתכל עליו, הכרטיסים האלה נכנסים לעבודה. אני מניחה כרטיסים על הגוף של הבן אדם, איזה כרטיסים להניח, איפה להניח, הכל עם בדיקת שריר או מטוטלת, אני לבד לא מחליטה כלום, הכל זה מידע שאני מקבלת, ממחשב העל שלו, הוא יודע הכי טוב מה צריך פה לעשות. ויש לי גם משטח וורטקס, מזרן וורטקס, שמוטמעים בו כרטיסים, שבכלל מונח על מיטת הטיפולים, זה קצת כמו, אני קוראת לזה שטיח מעופף, ובעצם מה המטרה של כל הטכנולוגיה הזאת? היא קודם כל משנה את התדר, קודם כל אנחנו צריכים להבין, כל הגוף שלנו זה סימפוניה, לכל איבר אמור להיות תו שהוא מנגן, אבל לפעמים זה נהיה קקפוניה, אנחנו רוצים להחזיר את הקקפוניה להיות הרמונית, אז בעצם הכרטיסים האלה העבודה שלהם, היא להעלות את התדר, והגוף יודע איפה לשים מה במקומות הנכונים, כדי אנרגטית לאזן את הבן אדם. עכשיו זה גם עובד על מערכות הגוף, אבל מה קורה עוד שעולה לנו רמת האנרגיה? יש לנו יותר אור, יש לנו גם יותר פרספקטיבה ויותר הסתכלות, גם ברמה הרגשית וגם ברמה המנטלית, זה פותח לנו הבנה גבוהה יותר. זאת אומרת, תפיסת המציאות מתחילה להיות רחבה יותר, נכון. ומשתנה, אנחנו רואים את זה נכון. כבר מלמעלה. נכון, ואז יש לי אפשרות להתמודד עם אותו רגש שעלה או מה, יש לי פתאום איזה נשימה, איזה מרווח, שאני יכולה רגע להסתכל על הדפוס הזה, שלא לפני 10 דקות בלי הכרטיסים, הייתה לי פחות יכולת, כי הם עוזרים לי בתהליך, וזה חלק מהעבודה שלהם, בעצם אני מעלה את התדר, זה עוזר לבן אדם, להצליח לראות את האוטומט, ולבחור בחירה מודעת, זה מנתב את האנרגיה למסלול חדש, ואם אני אחזור לדבר על מה שדיברתי קודם על המרכזי וורטקס, זה גם, אנחנו בעצם משחררים אנרגיה תקועה, אני תוך כדי זה גם, זה 2 כרטיסים, זרע החיים ותעודה, שאני הרבה מובאת איתם במהלך הטיפול מעל הגוף, אנחנו עושים איתם ספינים, בעצם אני יוצרת ספירלה אנרגטית, מעל צ'קרה מסוימת, או מרכז אנרגטי, יש לנו בגוף כמה וכמה, וזאת הדרך שלי לעזור לגוף לשחרר אנרגיה במקום שהיא תקועה, או להכניס אנרגיה במקום שנדרשת, לקבל פנימה אנרגיה קוסמית, אנרגיה של ריפוי. אז כל הדבר הזה עובד ביחד, זה שיטה, בגלל זה אני אומרת, היא מאוד רחבה, ואחד הענפים שלה, שסתם הזכרנו את הקשת בנושא של בתים, או את המים בנושא של המים בבית, יש לה גם ענף שלם שמתעסק באיזון מרחבים, איזון בתים, איזון שטחי אדמה, אפשר לאזן עיר, אפשר לאזן, שזה בתוך זה טיפול לבית, טיפול למרחב המסוים הזה, אבל אני חוזרת לזה שבעצם לטיפול בקליניקה, זה בעצם הצורה שהוא מתהווה, אנחנו מקבלים לאט לאט את הרמזים, אנחנו צוללים, ואז הבן אדם יכול, אולי את יכולה לספר בכמה מילים על החוויה שלך מהדבר הזה, כי את ראית את זה קורה חי בטיפול שעשינו כהתנסות.
נכון, אז קודם כל, בהבנה שלי, המקום שאנחנו נמצאים בו, מחשבתית, רגשית, תודעתית, פיזית, קשורה בקשר ישיר לרמת האנרגיה שיש לנו בגוף, לתדר, נכון. לכן כולם מדברים כל הזמן על התדר. למה נכון. תדרים זאת רפואת העתיד? כי נכון. הכל מתחיל ומסתכם בזה. רמת התדר של האדם, האנרגיה החיונית שלו, משפיעה על החיוניות שלו, על רמת נכון. האיברים שלו, נכון. התרגום שלו, של תפיסת המציאות, הפרשנות שלו, האם היא מעוותת, האם היא נכונה, וזה בעצם הבסיס להכל. ומאוד אהבתי איך שאת מסבירה את זה. אם יש מקומות חסומים בערוצי, בזרימה, בצ'קרות שלנו, בערוצים האנרגטיים שלנו, לפני שאנחנו רוצים להזרים אנרגיה, אנחנו צריכים קודם כל לפנות, אפילו לפני תיקון. זאת אומרת, קודם כל פינוי-בינוי, קודם כל, אז אנחנו בעצם יכולים להתחיל, אחרי שפינינו, יכולים להתחיל להחיות את אותו אזור, ולהתחיל להחדיר בו אנרגיה. ברגע שמוזרמת אליו אנרגיית החיים, אותו איבר מתחיל בעצם לעבוד באיזון, הוא מתחיל להירפא, אותו מחשבה טורדנית, אותה בעיה רגשית נפשית, פתאום משתחררת. זאת אומרת, זה נכון. התהליך, זה התהליך נכון. הטבעי, הנכון שאת עובדת איתו. נכון. עכשיו, בחוויה האישית שלי, אני אוהבת לגשת לדברים בלי לדעת עליהם, לרוב, ככה אני בדרך כלל מתנסה, ואמרתי לך, אוקיי, בואי נראה מה זה השיטה הזאת, אני סך הכל מכירה תדרים, כן, מכירה תדרים, עובדת עם תדרים, מטפלת באנשים בתדרים, בואי נהיה רגע בצד השני ונבין עוד שיטה. ואני זוכרת שבאמת התחלת לעשות לי את הבדיקה, עכשיו חשוב לציין לצופים, שענת יושבת היום בפורטוגל, ועשינו את הטיפול ואת השיחה דרך הזום, זאת אומרת שניתן לעשות טיפולים מרחוק, כל מי שפה בישראל, זאת אומרת זאת האופציה היחידה כרגע, לעשות טיפול עם ענת, או לנסוע פשוט לפורטוגל, ואז בהחלט זה אפשרי, זה לא משנה אם מגיעים אליה פיזית, או שעושים את זה מרחוק, השיטה היא אותה שיטה והעבודה היא אותה עבודה. אז בעצם הבנתי שענת פורסת את המזרן הזה שהיא דיברה עליו, שבעצם מצויר בו כל הגוף האדם עם נקודות ומרכזים. יש על המזרן תרשים, זה שני דברים. תרשים, נכון. אז יש עליו תרשים, ובעצם זה כאילו שאני איתה שם, והיא התחילה כמובן לבדוק את הזרימה האנרגטית, או איפה יש דברים תקועים, נכון? לפי איך שאת מספרת שמשם את מתחילה, ובאמת עלה שם, אני בעצם רציתי לשפר או לטפל בנושא מסוים, ובכלל עלה משהו אחר, אוקיי? עלה משהו אחר לחלוטין, וממנו זה התהווה, זאת אומרת עלינו על משהו, התחלת לשאול אותי שאלות, שלא הבנתי מה הקשר בנושא של זמנים, נכון? הגענו בכלל לאבא שלי זיכרונו לברכה, הגענו לנושא של זמנים, דחיינות, עמידה בזמנים וכולי, ומשם הגענו לגיל מאוד צעיר שלי, שאמרתי לך מאיפה את רוצה שאני אזכור מה קרה לי בגיל 4, אני חושבת זה היה 4 או 5, אמרתי שאני לא צריכה לזכור שום דבר, זה פשוט מה עולה אינטואיטיבית, אני הרגשתי שאני צריכה רגע לעצום את עיניי, ולנסות להתחבר לילדה בגיל 4-5, אין לי מושג למה אני הולכת להתחבר, אין לי מושג מה בכלל אפילו לדמיין את זה, אבל זה קרה, משום שאת התחברת למחשב על שלי, אוקיי? כן. ובעצם זרק לי איזושהי מילה אחת, עכשיו איך אני אדע מהמילה הזאת, למה התכוון המשורר, נכון? בהתחלה היה לי קצת קושי, ואז בעצם לך עלו עוד דברים, זאת אומרת את מגשרת
את בעצם מנחה אותנו כן. לנסות כן. להגיע לתשובות בעצמנו. הגענו לתשובה, הגענו להבנה, הבנו גם איך זה מתחבר בכלל לדבר הראשון שבחרנו לעבוד עליו. זה לא שהוא פשוט שמנו אותו בצד ואמרנו אוקיי, אנחנו לא מטפלים בזה, אלא מצאנו את ההקשר ואת הקישור של הדברים, שזה היה מדהים, ואז בעצם התחלנו אפילו טיפול, ממש טיפול, על צ'קרת הגרון, נכון? צ'קרת הלב והגרון. אני חייבת לומר לכם שהרגשתי הקלה משמעותית, איך שסיימתי את האבחון סלש טיפול, לפני שהתחלתי. זאת אומרת, לפני שהתחלתי, באתי, הכל רגיל אצלי, הכל טוב. כן, כן, כן. באבחון עלה בי קושי, כי הייתי צריכה למצוא, ואיפה, איך אני אדע עכשיו לזהות את המילים ולמצוא, ואת מיד הרגעת אותי, והתחלת להוציא ככה מהמחשב על רמזים, זאת אומרת, אתם צריכים להבין, לא אתם צריכים לגלות את הבעיה, אתם תגיעו לתשובה, אבל לפעמים זה דורש קצת התאמצות, מבחינתכם, לזהות את זה או לגלות את זה. ההתאמצות זה פתיחות ונכונות רגע להיות גם בידיעה ולהיות בלא יודעת, זה בסדר להיות בלא יודעת, כי הרבה פעמים אנחנו נכנסים פה לאיזה... לחשוב מפה, אוקיי, אני עכשיו רוצה לדעת מה זה, והראש עובד. המטרה היא לחזור לתחושה ולהרגשה ולעזוב את הראש. נכון, אז את בעצם בעזרתך כמובן, מבחינת הכמה רמזים, ברגע שהתחברתי, עצמתי עיניים, הפסקתי לחשוב עם הראש, הנחית אותי לשים יד על הלב, צ'קרת הגרון, וברגע שהייתי בשקט, והרפאתי מהשליטה, של אני עכשיו אמצא מה זה, כי גם שאנחנו מלווים אנשים ומטפלים, אז זה לפעמים לא לטובתנו, פשוט התמסרתי, אמרתי אוקיי, תשכחי מכל מה שאת יודעת, עזבי את הראש, תעצמי עיניים, ותראי מה עולה, ושם התחיל הטיפול. בדיוק, זה המקום של הטיפול. נכון, שם התחיל הטיפול, ובאמת עלו דברים, בתוך כדי שעלו דברים, ענת טיפלה בי, תוך כדי, אז היא עבדה בעצם עם התרשים הזה, וכרטיסי הוורטקס, והמטוטלת, ויש עוד כלי שאת ציינת את שמו, המוטות האלה. השרביטים, תכף נדבר עליהם, בעזרת כל המקלה הזאת, בעצם, את ממש ככה בתזמורת, שם התחלת לעבוד, אני כל הזמן הייתי עם עיניים סגורות, כן. לא התעסקתי במה את עושה, אלא רק במה אני מרגישה. והרגשתי שהנשימה משתחררת, והרגשתי שאני נגעת בול, הרגשתי שממש שחרור הקלה, כן. המוח התנתק לגמרי, הוא כבר לא ניהל אותי, כן, כן. ובסוף הטיפול אני ממש חייבת לציין, שהרגשתי הקלה משמעותית, רמת האנרגיה שלי עלתה, ואני הרגשתי השפעה של זה בשבועיים לאחר מכן, זאת אומרת, כן. שבועיים ממש... אני לא יודעת אם את זוכרת אבל גם, שאת יודעת, מעבר להקלה האנרגטית שהרגשת, עלה כאילו איזה דפוס שלך מול אבא, שמשפיע עלייך עד היום ביחסים שלך היום. נכון. וזה הדבר שהצלחתי לראות אותו, ולעשות שם איזשהו שינוי. בדיוק, נכון. מה שעלה באמת עם אבא, באמת משפיע על דפוסים היום, וזה השתייך למערכת יחסים עם הבן שלי. לזה הגענו. בדיוק, אני בחרתי את הנושא של הבן שלי, ומשם הגענו לאבא שלי, משם בעצם התקשר החיבורים, והבנתי מה ההשפעה היום של הדפוס, שבא לידי ביטוי במערכת יחסים שלי עם הבן שלי. ושם בעצם הרגשתי הקלה, כי שחררתי לי אנרגיה תקועה. היית צריכה לסלוח לאבא, או לראות איפה הוא היה במקום שאת התכווצת מולו, והדבר הזה גם שחרר משהו ביחסים עם הבן, כי זה היה משהו דומה. נכון מאוד, ואני ממש הבנתי את זה, ומשם באמת השתחררה האנרגיה הזאת, ועם הבן שלי
דברים הלכו והשתפרו, ספציפית בעבודה הזאת שלקחתי על עצמי. כן. אז זה בעצם ההתנסות שלי. אני אגיד עוד כמה מילים על התהליך עצמו, כי זה לא רק שאני עושה עבודה אנרגטית, יש גם תהליך רגשי שבן אדם אמור לעבור. והתהליך הרגשי, יש לנו איזה רשימה של איזה 20 ומשהו שאלות, שהן אופציה, וגם התהליך הרגשי, אני לא מנחשת לבד, אני שואלת את המחשב, או את המחשב, לאן אני צריכה לקחת את הבן אדם, מה לשאול אותו עכשיו, לאן לקחת אותו בתהליך, אז גם ההובלה של התהליך, אולי אותו בן אדם צריך כרגע להתחבר לחלק בגוף שלו, או להתחבר לילד הפנימי, או להתחבר לאריה, כי אריה אומר, אני לא יודעת, לאיזה כוח בטבע, או אולי הוא צריך להבין משהו, או אולי הוא צריך למצוא מרחב בתוך התהליך שהוא נמצא, איך אני מובילה אותו ממקום שהוא מוצף, או טעון במשהו, למקום שהוא יכול להסכים, לשחרר, כדי לראות את האופציה שלו לבחור משהו חדש. אז גם התהליך הזה, אני בעצם מנחה אותו על סמך מה שאני בודקת, אני לא מחליטה לבד. אולי זה סוג של קופרודוקציה, כי אני יכולה, אבל שיתוף פעולה עם מה שמנחה את התהליך, זה בין תודעת העל שלי לתודעת העל של המטופל, אבל אני לא עושה שום דבר מתוך החלטה רציונלית שלי, שעכשיו אני צריכה לעשות לו ככה או ככה. לא, יש הנחיה, יש הנחיה. כן, יש הנחיה. אוקיי, ואמר גם כן, בשיחה שדיברנו, שהמציאות היא שיקוף, כמו בעליונים, כך כן. בעצם בתחתונים, כן, נכון? כן. הפיזי הוא ביטוי בעצם של האנרגיה של התודעה שלנו, נכון. ובעצם הדברים לא קורים לנו אלא עבורנו. נכון. ופה אני רוצה שבעצם נדבר רגע על סיפורי מקרה דווקא בנושאים הפיזיים. אדם שמגיע אלייך, שיודע מה ההגדרה הרפואית שלו כרגע, מה הבעיה הרפואית, איזה איבר חולה, הוא בא, אומר לך, תשמעי, יש לי בעיה כזאת וכזאת, אוקיי? יש לי בעיה של, אני צריך נושא של גמילה, או יש לי בעיה בלחץ דם, או לא משנה מה, תני איזה 2-3 דוגמאות של סיפורי מקרה שלך, את יכולה לקחת גם מכל נושא, גוף, נפש, תודעה וכולי, ככה יותר לפרקטיקה, אנשים שבאמת עם אתגרים בריאותיים. כן. אז זה קשה לבחור, אבל אני אנסה. הייתה לי מישהי שהגיעה, למשל עם טינטון, עכשיו, טינטון הרבה פעמים, אנשים שסובלים ממנו חמור, מגיעים למצב שהם לא יכולים לצאת מהמיטה. סחרחורות, חוסר איזון. חוסר איזון של הגוף, אין מצב לתפקד. היא הייתה לקראת גם בחינות הסמכה ללשכת עורכי הדין, כלומר, פשוט השבית אותה. והיא הייתה כבר בכל מיני טיפולים, דיקור, כל מיני דברים שלא עזרו, ורפואה קונבנציונלית מציעה בקטע הזה תרופות שלאורך זמן כמובן יש להם תופעות לוואי. היא הגיעה אליי, תוך 4 מפגשים הטינטון נעלם. היא נשארה איתי בליווי במשך הרבה מאוד זמן אחרי, כי היא ראתה כמה התהליך הזה מעשיר ומצמיח, אבל הדבר שלשמו היא באה נגמר די מהר. עכשיו כמו שאמרתי, אין איזה משהו שטינטון יושב על X או על Y, לכל בן אדם אנחנו נמצא את הדבר שמתאים עבורו. לכל בן אדם יכול להיות אותה בעיה, אבל שורש אחר. יכול להיות אותה בעיה וכל בן אדם יעבור סיפור אחר לגמרי, כי זה יושב אצלו משהו אחר לגמרי. זה יכול להיות אולי באותו אזור של חוסר הקשבה למשהו, למשל אם זה טינטון, אבל לא חובה. הייתה לי מישהי שהגיעה עם בעיות נשימה, וחולשה כללית והכל, ואני זוכרת שבטיפול הראשון איתה, אני לא זוכרת מה היו המילים שעלו, אבל עלה אף, ואני אומרת לה, מה זה אומר לך? זה ישר החזיר אותה, כשבעלה נפטר, זה לפני די הרבה שנים,
הוא היה בבית חולים, נושם את נשימותיו האחרונות, היא כל הזמן הקשיבה לנשימה שלו, ואמרה לו שהיא רוצה לנשום איתו את הנשימה האחרונה, והוא נפטר, ומאז זה היה בעוד במערכת הנשימה. את יודעת, אנחנו לפעמים שמים איזה משהו במערכת האמונות או ההסתכלויות שלנו, שמשפיע לנו על הגוף. התחילו לה בעיות נשימה, אבל זה כאילו משהו במערכת האמונות, היא אמרה לבן אדם בעצם, אני רוצה ללכת איתך, אני לא רוצה להישאר פה בלעדיך. זה מילים שלי, אני רוצה לנשום איתך את הנשימה האחרונה, כן? ומאותו רגע, המערכות שלה התחילו לשחק. אז בעצם מה, אז טיפלתם באמונה הזאת? כן, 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 טיפלנו באותו דבר, אני זוכרת סשן ספציפי כרגע, מתוך איזו סדרה שלמה, אז התמקדתי בו. הייתה לי בחורה שבאה פעם, גם בגלל בעיות אף לנשימה, מעניין, קצת אלרגיה, כל מיני עניינים שקשורים לדבר הזה, זו בחורה שעסקה לפרנסתה, היא עבדה אז באיזשהו מועדון סאדו-מאזו, וזה היה מעניין, כי אני לאורך הזמן התחלתי להבין, עשתה איתי תהליך די ארוך, ועם התהליך היא הצליחה להתחיל להקשיב לעצמה, והיא שינתה עיסוק, היא הלכה ולמדה עיסוי רפואי, עכשיו זה משהו שהייתה צריכה לשחרר, לא משנה, זה ישב על איזושהי טראומה של התעללות בגיל צעיר ווואטאבר, אבל כאילו הקטע שזה בא לאף, זה כאילו מה היא לא רוצה, מה את לא רוצה להריח, מה מסריח בשדה שלך, ואת לא רוצה להגיד לעצמך שזה יש פה משהו לא תקין, וזה היה הדבר הזה, לקח לה הרבה מאוד זמן לשחרר אותו, אבל עם התהליך צמיחה שלה, אז הייתה בחורה גם שהייתה ברבדים אחרים מאוד מחוברת, זה היה שני צדדים דיכוטומיים קצת, מתי הפעם? עשה פה איזה אליינמנט, את יודעת, זה המצב, לא דיברנו קצת אולי על המילה אליינמנט, שבעצם העניין הוא לפעמים אנחנו מבינים משהו מנטלית, או אנחנו מבינים קונספטואלית, אנחנו לא חיים את ההבנה שלנו, והאליינמנט היא להביא את עצמנו להיות בהלימה להבנה הכי גבוהה שלנו. ודבר אחרון, אתה תזכרת קודם את השרביטים, שזה המקלות הארי פוטר האלה, כל שרביט כזה יש בו, אני לא זוכרת מספר הכרטיסים, 17 נדמה לי, הוא מכיל בתוכו אנרגיה של 17 כרטיסים, אנחנו עובדים איתו או בשדה של הטורוס שסביב הגוף, או לפעמים מכניסים ומוציאים אנרגיה מנקודות גוף מסוימות. הייתה לי פעם מישהי שהגיעה, אחרי שהיא שברה את המפרק של היד, היא הייתה כוריאוגרפית, ואיכשהו מה שטיפלו בה בבית חולים, לא איחה את היד עד הסוף, היה שבר בעצם, והיה איזה מרחק, וכאילו הייתה, והיא באה לה, אני רוצה לרקוד, אני לא יודעת מה יהיה, עכשיו זה היה קטע, טיפול ראשון איתה, אני קיבלתי לעשות עבודה עם השרביטים, אני לא נגעתי בה, אני התחלתי להכניס ולהוציא אנרגיה מהכתף, שרביט אחד היה מופנה לכתף, והשרביט השני יוציא אנרגיה מפה, ואני שיחקתי עם המקלות, היא הייתה עם עיניים עצומות על המיטה, פתאום אני רואה את היד שלה מתחילה להתרומם, וללכת ככה, ואומרת לי, אני מרגישה כאילו מישהו עושה לי פיזיותרפיה, את נוגעת בי? ואומרת לה, אני לא נוגעת בך, כאילו זה פשוט היה קטע הזוי, אני באיזשהו שלב פתחתי את הוידאו של הטלפון וצילמתי את זה, פשוט היה ריקוד של היד שלה, אל תשאלי אותי איך, למה וכמה, זה לא קרה לי בעוד מקרים, אבל זה רק להראות שלדבר הזה יש איזושהי עבודה, שזה לא המיינד שלנו שיכול להבין אותה אולי אפילו. מדהים, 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 מדהים. כן. ומה, היה לך גם איזה סיפור עם גמילה? כן, הייתה בחורה שהגיעה אליי, אתה יודעת, לפעמים בחורה נראית פצצות, עורכת דין, עם דימוי עצמי בקנטים, גם סיפור משפחתי לא פשוט, והיא הייתה אלכוהול, קוק, מאוד כל הדפוסים האלה, ועשתה איתי תהליך, זה לקח זמן, אבל היא גם לדעתי הלכה ללמוד טיפול אחרי זה. זה מעניין לפעמים שתוך כדי זה שאנחנו מטפלים בעצמנו ומרפאים את עצמנו, אנחנו מבינים שלמדנו כלים ואנחנו יכולים
לעזור לעוד אנשים. שזה מדהים. כן. אדם מוצא את השליחות שלו. אדם שמבין שהוא חי בצורה לא נכונה, לא חי, לפי חוקי הגוף, חוקי הבריאה, ורואה שפתאום הוא מצא את הריפוי שלו, מצא את השיח עם עצמו, מצא את האיזון שלו, באופן אוטומטי, לרוב האנשים יש את הכמיהה של אוקיי, אני רוצה להשפיע, אני רוצה להפיץ את זה, זה עזר לי, אני רוצה לעזור לאחרים. שזה נכון. יותר ויותר אנשים היום, כי זה בעצם היום התדר שאנחנו נמצאים בו. נכון. דיברת גם על נושא של עבודה קבוצתית, בואי רגע תתני כמה מילים על זה. כן, אז Life Alignment, כמו שאמרתי, יש לזה הרבה שלוחות, אפשר לעשות עם זה עבודה קבוצתית, או בסדנאות פיזיות, או אפילו אונליין, ואז, את יודעת, זה יכול לעשות באותו עיקרון, וזה יכול לעשות גם קצת אחרת, יכולה לעלות מילה, ואז כל אחד מהמשתתפים, זה עולה עבור הקבוצה, מתוך הבנה של תודעת העל של כולם ביחד, ואז כולם מתחברים לאותו עניין, והעבודה נעשית שמשפיעה על כולם, או זה יכול לעשות כמו טיפול בודד, כלומר סדנה נגיד, אז יכולים להיות כמה אנשים, כל פעם מישהו אחר נבחר להיות הנציג של הקבוצה לצורך משהו, וכל הקבוצה מקבלת משהו מהאיזון, ומתחברת בצורה זו או אחרת. בסופו של דבר אנחנו יותר דומים משונים, והדפוסים שלנו הם זה ממש נתן לי רעיון עכשיו, זאת אומרת, אם אפשר באמת להשפיע על מרחב, ולהשפיע על אינדיבידואל, ונגיד, סתם דוגמה, יש אפילו אדם שיש לו חברה, רוצה לייעל ולשפר את קבוצת העובדים שלו, החוקרים שלו, אוקיי? הרבה עובדים בפרויקטים משותפים, להעלות להם את התדר, אוקיי? או להצליח באותו פרויקט, מיזם וכולי, זה אחלה רעיון. כן, יש גם ענף נוסף, או במשפחה, רגע. אני לא למדתי אותו. רגע, גם עכשיו טיפול משפחתי, אם יש בעיה, אוקיי, עם ילד מסוים, עם הורים, אוקיי, נכון? את עושה דבר כזה? זאת אומרת, אפשר לעשות... זה יכול לעשות, ואני אגיד גם, הזכרנו קודם איזון בתים, כשמאזנים בית, הרבה פעמים מאזנים גם את הדינמיקה בין בני הבית, כי זה חלק מהעניין. אז אני אגיד כמה דברים. אחד, אנחנו חיינו בחברה מאוד תחרותית, שיפוטית, אנחנו כאילו, ביקורת עצמית היא דבר מאוד מאוד חזק אצל כולנו, הלקאות עצמיות, ביקורת, אז קודם כל חמלה עצמית, לחבק את הילד הבפנים שפוחד או עצוב או whatever, ולהיות סבלניים עם עצמנו, אנחנו לא יודעים לעשות את זה, לא לימדו אותנו. וגם לזכור שכל תהליך, אני הרבה פעמים אומרת את זה למטופלים שלי, שהתהליך הזה זה כמו גינון, אתה לומד בפנים מה להשקות, ואיפה להסב את העשבים השוטים, ופה נכנס המקום הזה של בחירה, או המקום, כי בסופו של דבר בן אדם ירד משולחן הטיפולים, הוא ראה שיש דרך אחרת לנתב את האנרגיה, אבל עכשיו הוא צריך להתחיל ללכת את הדרך. אז אנחנו נסיים בחיבוק גדול מישראל אלייך לפורטוגל, נהניתי מאוד מהפודקאסט הזה, אני מקווה שגם אתם נהניתם, וכמובן שאנחנו נשאיר את כל הפרטים ליצירת קשר בתום הפודקאסט עם ענת, וכמובן את האתר שלה וכולי, ונתראה עד העונג הבא. מהמם, תודה רבה ושבוע טוב.